ما رأيكم أن نذهب لنستمع إلى رواية أولمرت حول بداية هذه الحرب؟ كيف تلقى الخبر؟ سنعود بالزمن إلى الوراء، يوم الأسر، يوم العملية على الحدود الشمالية. كيف إذن تلقى رئيس الحكومة حينها إيهود أولمرت نبأ العملية، إضافة إلى وزير الأمن عمير بيرتس يتحدث في هذا المقطع ورئيس هيئة الأركان دان حالوتس. نشاهد سويا. אנחנו מתחילים את היום הזה בתחקיר על הניסיון לחסל את כל צמרת החמאס בעזה. תוך כדי דיון מתחילות להגיע הידיעות הראשונות על אירוע בצפון. אני יושב עם משפחת שליט, דפיקה בדלת, המזכיר הצבאי נכנס, נותן לי פתק. אני מחזיק את הפתק ככה מול העיניים. יותר זמן ממה שדרוש כדי לקרוא אותו 3 ו4 פעמים. ואז אני עושה דבר שהוא לא בתוכנית של פגישות מן הסוג הזה. אני מעביר את הפתק as is, כמו שהוא, לנועם שליט ולרעייתו אביבה. אומר להם, תקראו. ביקשתי משר הביטחון לרדת לבור. תמונת הקרב מאוד מעובנת ברגעים האלה. צה"ל גם כן משיב באש לכל רוחב גבול הצפון. הרגשתי שפיקוד צפון יש טלטלה. גם מפקד האוגדה, גם מפקד הפיקוד, דיברתי עם שניהם. שמעתי את זה בקול, שמעתי את זה בגובות, סוג של הלם. שלומות לכם שורה של אירועים קשים היום שבסופם לחימה בלבנון. טנק מרכבה עולה על מטען גחון, 6 קילומטרים מהגבול, 4 חיילים נוספים נהרגים. חילוץ גופות החיילים מהטנק מתבצע תחת אש כבדה גם בדקות אלה. לפני זמן קצר נשמעה כאן נפילה של קטיושה לא רחוק מקריית שמונה. באירועים היום נהרגו 7 חיילים, 2 חיילים חטופים. כל אסרى الموجودين عنا لن يعودوا إلى الديار إلا بوسيلة واحدة. تفاوض غير المباشر والتبادل والسلام.